גוגל וטסלה מדווחות היום אחרי צלצול הסגירה ואנחנו עדיין לא בשיא של עונת הדוחות. תעודות צל חדשות על איטריום, אילו לא ימים תנודתיים הולכים לעבור עלינו בשוק, אבל אנחנו כאן בשביל לדעת לעשות כסף, לא משנה מה השוק עושה. אנא חברי וחברות תביאו בפיו נאצ'י טריידרס כאן עם הסיכום היומי של שוק ההון, לייק, סאבסקרייב ובואו נצלול לגרפים. אז בואו נראה באמת מה הספיי ושאר השוק הביאו לנו ביום המסחר האחרון, ביום שני, ה-22 ליולי. הספיי סביע בעליות של אחוז, שומר על הגבול התחתון של האזור הצהוב, ה-551 תמיכה. שימו לב, אנחנו עדיין נמצאים מחוץ לתעלה העולה. אנחנו עדיין בבריש ביומי, למה? כי אנחנו עדיין עושים פה שיאים יורדים ושפלים יורדים. האם אחרי הדוחות של גוגל וטסלה אנחנו נראה פריצה מעל 556 וכניסה מחודשת לתעלה העולה לכיוון 562? מה דעתכם תרשמו לי בתגובות למטה. ה-RSP תעודת הסל שהיא בעצם ה-equal weight, המשקלים השווים. של ה-SNP 500 שומרת יפה על האזור של ה-168, אזור שהיה התנגדות, עכשיו הופך להיות תמיכה, שימו לב כל האזור הזה של 167-168, מהתנגדות לתמיכה, אבל גם פה יש לנו מיקסט סיגנל מה-FTI, בואו נראה לאן זה הולך, המשך עליות מעל 170 ואנחנו בדרך חזרה ל-172. ו-175, הקיוקי קי מנסה להתאושש עם אחוז וחצי למעלה, חזר לתוך התעלה העולה, שימו לב, לקיוקי קי יש פה שני גפים, אחד ב-493, נסמן אותו, ואחד ב-468. אחד מהם ייסגר בטוח, שניהם ייסגרו ב-85% סיכוי. איזה מהם ייסגר ראשון, האם אנחנו נסגור את 493 ונרד חזרה ל-468, או, זאת העדיפות שלי לפחות, סגירה של 468, נגיע ב-462, ואז המשך חזרה לעלות לכיוון 493, מה דעתכם, לאן ה-Q לוקח אותנו? הדאו ג'ונס סיים ביום של 0.3% למעלה עם דוג'י, נר פנימי ואנחנו יודעים שדוג'י ונר פנימי אנחנו לא מקבלים החלטות על סמך נר כזה כי זה הסימן הברור והתמרור הברור ביותר שהשוק נמצא בחוסר ודאות נכון לגבי הדאו ג'ונס 401 זו התמיכה מתחת לזה חזרה ל-398 המשך עליות על הדאו לדעתי רק מעל 408 ה IWM עם 1.6 למעלה שומר יפה על ה-215 אזור תמיכה הגבול העליון של האזור הצהוב המשך עליות מעל 221 ואנחנו נראה את 226 שבירה מתחת ל-215-216 הגאפ הזה ב-211 ייסגר ויש פה עוד גאפ ב-204 ביטקוין בזמן הקלטת סרטון זה כאשר נותרו עוד 17 וחצי שעות לסגירת הנר היומי של הקריפטו שימו לב במהלך הארבעה במסחר האחרונים אין פה שום, אין פה יותר מדי תנועה. די תקוע בין ה-66 ל-68, כאשר ה-65 זו התמיכה, מתחת לזה אנחנו נראה את 62-700, המשך עליות מעל 68-600, אנחנו נראה שיא חדש והמשך עליות מעל 72-730 לכיוון 78-ית'ריום. תעודות הסל מתחילות להיסחר עליו. כבר מחר, היום סליחה, גם הוא, שימו לב שבמהלך שמונת ימי המסחר האחרונים, כולל נכון לכרגע, האיתריום בעצם תקוע בין. ה-3,400 לבין ה-3,560, אין פה באמת תנועת מחיר, הוא היה תקוע פה, הוא היה תקוע פה, נתן תנועה וחזר להיות תקוע, זה אומר שהאזור הזה בין 3,560 ל-3,400 זה אזור סופר סופר חשוב לאיתריום, צריך להחזיק בו, המשך עליות ואנחנו נראה את שלושים ושבע שבעים כלפי מעלה Ee, כמובן שהמשך ירידות ואנחנו נראה את 32.75 ואת 3,000 כלפי מטה. XלF תעודת הסל שוקבת אחרי הבנקים הגדולים וכל uh, סקטור הפיננסים הגדול. Ee, שומר יפה על הגבול העליון של האזור הצהוב, 42,80, בריש בשלוש מתוכה במסגרות זמן, זה לא אומר שצריך להיכנס לשורט על ה-XלF, זה רק אומר א' שאם אנחנו בלונג, אולי שווה להתחיל לנהל את הפוזיציה קצת אחרת, ואם אנחנו רוצים להיכנס ללונג, זה בהחלט לא הזמן. ה xlu עם יום של 0.8% למעלה, שומר כרגע, שימו לב שהגבול העליון של האזור הצהוב, כל האזור הזה של ה-70 היה התנגדות חזקה מאוד, עכשיו צריך לשמור על תמיכה, המשך עליות מעל 71, ואנחנו נראה את 71.70, ו 7280 XHB. תעודת הסל של בוני הבניינים, שומרת יפה, מעל ה-109 וחצי, שימו לב, להסתכל שמאלה ונבין לאן בסבירות הכי גבוהה שיש, מחיר ילך מכאן, ה-109-60, אזור התנגדות חזק מאוד, עכשיו, במהלך 4-5 ימים מסחר האחרונים, אזור תמיכה חשוב מאוד, המשך עליות, ואנחנו הולכים לבדוק את הגבול העליון של הברודינג פורמיישן באזור 117. ומאה עשרים ושתיים וחצי, האקסלי לא נותן יותר מדי, שימו לב חזרנו להיות בתוך האזור הצהוב וכשאנחנו נמצאים בתוך האזור הצהוב זה אומר אה, לא לעשות כלום, שבירה מתחת ל-90, 70 ואנחנו נחזור לבדוק את 89, 80 ו ושמונים ושמונה המשך עליות באקסלי לדעתי נכון לכרגע רק מעל 93-40 לייק, like, סאבסקרייב חברים וחברות, אנחנו עולים ללייב, אתם לא רוצים לפספס את שני הלייבים הללו, היום הפרמרקט יהיה לייב בעברית, אתם לא רוצים לפספס את זה, אנחנו עוברים על עוד מניות, בקשות, שאלות, תשובות, כל מה שקשור לניתוח טכני, ואיך עושים כסף מניתוח טכני, כל מה שרציתם לדעת, כל מה שאתם רוצים לשאול, אני עונה בלייב, תעבירו את הפעמון להכל, תלחצו על הסאבסקרייב בואו נגדיל את הערוץ הזה ביחד, ערוץ הזה בחינם, יש פלייליסט בחינם, תעברו למטה אה, בערוץ, יש פלייליסט שנקרא פיבונצ'י אקדמי פלייליסט, 40 סרטונים בחינם, אה, שייתן לכם בסיס מדהים, באמת, איך לראות דברים טיפה אחרת, ואיך אפשר להתחיל לעשות כסף ממסחר, גם בצד הטכני, גם בצד הפסיכולוגי. בואו נמשיך עם תעודת הסל M.A.G.S, תעודת הסל שוקפת לך מגניפיסן 7. שימו לב, שתיים מתוך המגניפיסנט 7, גוגל וטסלה מדווחות, היום אחרי צלצול הסגירה. במידה, יש פה שני גפים, יש את הגפ הזה, ב-47.60, ויש גפ נוסף פה, ב-43.5, אלה שני הגפים הקרובים ביותר. איזה מהם ייסגר ראשון? 43.5 או 47.60. SOXX, תעודת הסל שעוקבת אחרי הסמי קונדקטורס, מנסה לחזור לעצמה עם יום של 4.14% למעלה, אבל שימו לב, אנחנו עדיין נמצאים בבריש ביומי, בריש בשבועי, די קרובים עדיין לגבול התחתון של הברודינג פורמיישן, וכל האזור הזה, הגבול התחתון של האזור הצהוב, שימו לב, כל האזור של 248, היה פה התנגדות, שוב פעם הוא התנגדות, בואו נראה לאן זה לוקח אותנו, אני רוצה לראות לפחות. עוד יומיים סגירה מעל 248 ואז אנחנו הולכים לכיוון הגפ הזה ב-258 yeah. KRE okay, אחת mm -hmm. מתנודות הסל אחד מהסקטורים שנראים הכי טוב כרגע בכל השוק כולו עם יום של 1.7% למעלה שימו לב ארבעה ימי מסחר חמישה ימי מסחר כבר סוגר ושומר מעל ה-55 עם כל התנודתיות שהיה בסוף השבוע האחרון אה, רביעי חמישי שישי האחרונים בשוק ה שמר על עצמו, עכשיו בוא נראה המשך עליות לכיוון 60-70 לאזור הקו הירוק הזה שעוזר לנו. יש פה ברודינג פורמיישן מטורפת, וזה הגבול העליון של הברודינג פורמיישן שעוזר לנו לזהות שיאים עולים, ואם KRE תמשיך לחפש את הקו הירוק הזה, אנחנו בעד זה. המשך עם אפל שסגרה ב 016 למטה, שימו לב, יום שלישי ברציפות כבר שאנחנו נמצאים מתחת לתעלה העולה, לא מצ... אפל לא מצליחה לסגור מעל, הקו, מעל האזור הצהוב, מעל ה-225, עכשיו ה-221, 222 אפשר אפילו להגיד, זה האזור תמיכה, זה ה-50% ריטרייסמנט, מתחת לזה ה-218-29, בריש בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן. מייקרוסופט עם יום של 1.3% למעלה, שימו לב, הקו הצהוב הזה של השפלים העולים ממאי עדיין מחזיק. האם נראה עכשיו את, אותה, את אותו זינוק שראינו פה? אותו זינוק שראינו פה, האם נראה גם פה? שימו לב, יש גפ פה שצריך להיסגר, אבל גפים למטה, יש גם את הגפ הזה באזור 485% סיכוי שגם זה ייסגר. זה! בטוח ייסגר, השאלה האם 400 ייסגר. מייקרוסופט מדווחת ב-30 לחודש, נכון לכרגע מייקרוסופט בבריש, בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן, שימו לב ל-NVIDIA עם 4.8%, אבל אנחנו נמצאים תחת דאבל טופ, מה זה אומר? זוהי תבנית מאוד מאוד ברישית, אבל צריך לחכות. האזור הזה של 116 זה קו הצוואר של הדאבל טופ הזה, צריך לשמור על אינווידיה ושימו לב יש פה מאבק קשוח מאוד, השברים בהחלט עושים כל שביכולתם לשמור על הקו הזה, לשמור על האזור הזה כאזור תמיכה, אבל הקו הצהוב הזה, הגבול התחתון של האזור הצהוב, הוא התנגדות מאוד מאוד חזקה, שבירה מתחת ל116, הגאפ הזה ב-106 ייסגר. ויש פה עוד gap ב-96, ואם אתם שואלים את עצמכם מה זה האינדיקטור הזה, אז חברים וחברות זה האינדיקטור ה-FTI, זה הכלי שאני פיתחתי, שכולו כולו מבוסס על פיבונאצ'י. אה, מסגרות זמן אפשר לשנות פה את המסגרות זמן לפי כל אחד והמסגרת זמן שבה הוא סוחר זה נותן לנו בלחיצת כפתור אחת את כל מה שאנחנו צריכים בין אם זה תמיכות והתנגדויות מבוססות פיבונאצ'י ואנחנו כבר יודעים שמחיר עוקב אחרי פיבונאצ'י אמ... הוא נותן לנו sell signal, הוא נותן לנו buy signal, הוא נותן לנו את הקו האדום, stop loss לשור, הוא נותן לנו את הקו הירוק, stop loss ל -long. הוא נותן לנו מה קורה בשאר מסגרות הזמן, ואם נכון לכרגע אנחנו רוצים להיכנס ל-NVIDIA ל-Long, כל מה שצריך לעשות זה אפילו לא להסתכל על, ה, על הנרות, לא להסתכל פה, פשוט להסתכל פה. מה הוא אומר בדיילי? בריש, מה הוא אומר בוויקלי? בריש. האם זה זמן טוב להיכנס ל-NVIDIA? התשובה נכון לכרגע היא חד משמעית לא. אמזון עם יום נוסף של 0.32% למטה, אמזון ממשיכה בדרכה למטה, אבל היא שומרת עדיין על הקו הירוק הזה. שפלים עולים מפברואר, חמישה חודשים של שפלים עולים, אבל אמזון נכון לכרגע לא נראית טוב בכלל. שימו לב, בריש בכל מסגרות הזמן, שבירה מתחת לקו הירוק הזה, שבירה מתחת ל-180, ויש פה גאפ ב-160. טסלה חברים וחברות, חמישה אחוז למעלה. סך הכל טסלה בשלושה אה, שבועות האחרונים לא עושה יותר מדי, יום למעלה, יום למטה, אין פה באמת מגמה ברורה. מתחילת יולי, 236, זו התמיכה, שבירה מתחת, ואפשר להגיד ש-213 הגפ הזה ייסגר. איך השוק יגיב לדוחות של טסלה? כל העיניים על טסלה, כל העיניים על גוגל. כל מה שחשוב זה, איך השוק יגיב. זה לא מעניין מה אנחנו חושבים על הדוח, זה לא מעניין מה אנחנו חושבים על החברה, זה לא מעניין מה אחרים חושבים. כל מה שמעניין זה מה השוק יגיב, זה הדבר היחיד שצריך לקחת בחשבון, ובגלל שאנחנו לא יודעים איך השוק יגיב, יכול להיות לדוחות מעולים, והשוק ייקח את טסלה לסגור את הגפ הזה, ואולי חזרה ל-180. אנחנו לא יודעים, יכול להיות שיהיה לדוחות... מאוד מאוד גרועים אבל השוק ייקח את טסלה לאזור 330 כמובן לא באותו יום כמובן לא מחר אבל במהלך הימים הקרובים שאחרי הדוח בהחלט יכול להיות, יכול להיות 215 יכול להיות 180 יכול להיות 326 בגלל שאנחנו לא יודעים וזה הימור נטו הימור אנחנו כסוחרים מקצוענים לא נכנסים עם פוזיציות פתוחות לדוח. תרשמו לי בתגובות למטה מה דעתכם. מה יקרה לטסלה אחרי הדוחות? לכיוון 330 או לכיוון 180? נטפליקס, שממשיכה להחזיק פה על ה-630, איזו תמיכה סופר סופר חשוב, שימו לב, תסתכלו שמאלה, תמיד תבינו למה. אזור תמיכה חשוב, שבירה מתחת, 610-586, האם זה זמן טוב לקחת את נטפליקס ללונג? התשובה, בריש ביומי, בריש בשבועי. במידה ואתם מצטרפים לחבילת הזהב של פיבונאצ'י טריידרס, כמובן שכל ערוצי הדיסקורד נפתחים בפניכם, יש לנו ערוצים באנגלית, יש לנו ערוצים בעברית, כמובן שיש שם לסוחרי דייטרד, לסוחרי סווינג, לסוחרי קריפטו, לחוזים עתידיים, אופציות כמובן. גם בעברית, גם באנגלית, וברגע שאתם מצטרפים, אתם מקבלים גם גישה ל-FTI, יש לו ערוץ מיוחד בשבילו לכל מה שקשור לתמיכה ב-FTI, בשביל למקסם את היכולות של ה-FTI למה שאתם צריכים, בשביל לעשות כסף. בואו נהיה דוגרים, לעשות כסף ממסחר. תבדקו את הלינקים למטה, תצטרפו היום לחברות הזהב של פיגונצ'י טרדרס, ואני יבטיח לכם שתוך זמן לא רב, לא תצטרכו לחכות הרבה מאוד זמן בשביל להתחיל לראות רווחים. AMD מיום של 2.8% למעלה, אבל שימו לב, AMD בריש בשלוש מתוך ארבע מסגרות זמן. אנחנו מאוד קרובים פה לאזור הזה של המאה ארבעים וחמש והגבול התחתון של הברודינג פורמיישן. אני מחכה לאיזשהו באונס פה, או... פריצה מעל 164 עד אז AMD מבחינתי זה לדיי טרייד בלבד. מטה, שגם היא מדברת בסוף החודש, שימו לב, עלתה, סגרה את הגאפ הזה, על לה באותו אזור. שימו לב, מטה מאוד אוהבת לפתוח גאפים באזור 483. היה לה גאפ פה באפריל, היה לה גאפ פה ביוני, והיה לה גאפ פה. אך לפני מספר ימים, תמיד תסתכלו שמאלה ותסחרו ימינה, תמיד תסתכלו שמאלה ותבינו. למה מחיר עושה את מה שהוא עושה? כי הוא עשה את אותו דבר בעבר. שימו לב שכל הגבול התחתון של האזור הצהוב, 491, אזור התנגדות חזק מאוד, זה האזור תמיכה חשוב. דוג'י, האם נצליח לפרוץ את זה ולסגור לפחות יומיים מעל 491, או שנראה חזרה ל-477 ו-460, בריש ביומי, בריש בשבועי. פלנטיר שסגרה עם יומש של 0.42, אבל שימו לב, פלנטיר במהלך... השבועיים שלושה האחרונים לא עושה בהחלט כלום אין פה באמת תנועת מחיר שאפשר להגיד זאת מכמה עלייה מגמת ירידה יש פה בעיקר תנועה צידית בין ה 275 ל-29 לא באמת ברור מה פלנטיר רוצה אבל נכון לכרגע היא בוליש ביומי בוליש בשבועים אתם לא בלונג עדיין על פלנטיר אני הייתי מחכה לפחות לעוד יומיים סגירה מעל 28-45 כאשר הריסק שלנו צריך להיות האזור הזה, הצטלבות בין קו מגמה עולה לפיבונאצ'י, כל האזור הזה של 27-30, גוגל מדווחת, היא חלק נכבד מהמגניפיסט סייבן, ואם גוגל, אם השוק לא יאהב את הדוחות של גוגל מסיבה כזאת או אחרת, וזה לא משנה מה הדוחות יהיו, גוגל תשבור את 176, ואנחנו נראה אה, תחילת כיוון לאזור הגאפ הזה ב-157, שופיפיי שממשיכה לנזול לאט לאט עדיין מתחת לקו הצהוב הזה 61 עכשיו זו התמיכה מתחת לזה 59 נכון לכרגע אין פה שום דבר מעניין על שופיפיי מה שכן אולי אפשר להתחיל לראות עניין זה שיש פה ברודינג uh, פורמיישן ואנחנו כרגע בגבול התחתון של הברודינג פורמיישן ואם אתם רוצים לדעת מה זה ברודינג פורמיישן תבדקו את הלינקים למטה. יש לנו את המגוון מסלולים, יש את האחד על אחד מנטורשיפ, לייב איתי בזום, יש את אותו דבר את הקורס המוקלט. שתי, שתי התוכניות הללו יקנו לכם גישה לכל החיים, א', אליי, ליווי ותמיכה, ב', לכל ערוצי הדיסקורד. אז אם אתם רוצים לדעת עוד ועוד ועוד, איך משתמשים בפיבונצ'י, איך קוראים נרות, מה זה בורדינג פורמיישן, איך מציירים כמו שצריך קווי מגמה וכולי. קחו, תשקיעו בעצמכם, ברגע שתשקיעו בעצמכם אני מבטיח לכם שאני לא יעזוב אתכם עד שאנחנו נראה תוצאות מספקות. זה יכול לקחת חודשיים, זה יכול לקחת חצי שנה, גם אם זה ייקח לכם שנתיים, אני פה בשבילכם. שופיפיי כרגע עם דוג'י. קו מגמה יורד של שפלים יורדים זה הגבול התחתון של הברודינג פורמיישן אני רוצה לראות סגירה לפחות יומיים מעל 64-14 ואז אולי אפשר להתחיל לקחת לונג על שופיפיי לכיוון הקו העליון הזה עד לדוחות של שופיפיי יש עוד שבועיים אם נפרוץ יפה מעל 64 יומיים אפשר להתחיל לקחת ולעשות פה לונג סווינג לונג יפה מייקרו סטרטג'י שממשיכה להתרחק מהאזור של 1530 ממשיכה להתרחק מהגאפ הזה יש לה דוחות בראשון לאוגוסט פרצה יפה פה את ה-1730 עכשיו אם נראה המשכיות גם בביטקוין אנחנו נראה את מייקרו סטרטג'י ב-1993 כאשר כל האזור הזה של 1640 זה האזור שצריך להחזיק כתמיכה SMCI, מה אפשר להגיד? הכל נמצא פה על הגרף. 757, אזור סופר סופר חשוב, והשברים נאבקים לשמור עליו, שימו לב, אזור תמיכה סופר סופר חשוב, שבירה מתחת, א', אנחנו נלך ל-675, מתחת לזה, כל העלייה הזאת שראינו פה, אחרי הדיווח של ינואר, בהחלט אפשר יהיה לראות את כל הירידה חזרה. אולי אפילו עד לדוחות של אוגוסט ופשוט אפשר לשים את ה-FTI, שימו לב ה-FTI נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים לראות גם בלי הקו האדום, שימו לב ה-FTI נתן לנו בדיוק את אותו אזור תמיכה מתחת לזה יש לנו את כל התמיכות העתידיות הללו AVGO ברודקום עם 2.36% למעלה שימו לב היא עדיין תקועה מתחת לאזור הצהוב בריש בכל מסגרות הזמן יש לה גאפ פה ב-166 יש לה גאפ גם למטה ב-150 אחד מהם ייסגר בטוח, השני, 85% סיכוי. אילי לילי עם יום של אחוז למעלה, אבל שימו לב, מאז יום חמישי, הקריסה הזאת, אילי לילי ביום שישי נר פנימי, היום גם דודג'י עם נר פנימי, כנראה שאנחנו נראה פה אה, תזוזה. קשה מאוד לפרוץ נר כזה כלפי מעלה, וקשה מאוד לשבור נר כזה כלפי מטה, למה? כי זה נר מאוד מאוד מסיבי. כמובן שיש בירה מתחת לנר הזה, מתחת ל-836. אנחנו נראה המשך ירידות עד לגאפ הזה ב-786, פריצה וסגירה של לפחות יומיים מעל 886. אפשר להניח שאנחנו הולכים לכיוון 916, <אח> אבל נכון לכרגע שום דבר מיוחד באילי לילי. אבל עכשיו חברים וחברות, הפינה שכולכם חיכיתם לה, חמשת המניות שהביאו את התשואה הטובה ביותר ביום המסחר האחרון. ג'ומאיה, ג'י, j m איי, איי, זו המניה, 16.8% למעלה, שימו לב, ג'ומאיה אם קו מגמה עולה של שיאים עולים, מנסה לפרוץ אותו, עכשיו בואו נראה המשכיות למומנטום הזה לכיוון 17 ו-10 ו-20. כל עוד אנחנו מעל אזור הזה של 11.80, 12.20, כל האזור הזה צריך להזיק את תמיכה, אנחנו בהחלט סופר בוליש על ג'ומאיה SLQT, שימו לב, מהטופ סטוקס שלי, SLQT פרצה את הקו מגמה העולה הזה, בוליש בכל מסגרות הזמן עכשיו, 390 זו התמיכה, המשך עליות לכיוון 470 ו-525, SNDL עם יום של 9.66% למעלה יופי של פריצה, סגרה ביום בגבוה היומי, המשך עליות אנחנו נראה את 2.40, 2.55, כאשר 2.10 צריך לשמור כתמיכה, R.M.B.S, רומבוס אינקורפוריישן, עם יום של 9.14 למעלה, פרצה באופן מובהק את הגבול העליון של האזור הצהוב, את ה-62, עכשיו האזור הזה צריך לשמור על עצמו כתמיכה, המשך עליות 64, 60 ו-67. 70 ו-Ionq 8.7% למעלה עדיין נאבקת פה באזור הצהוב אני רוצה לראות עוד יום סגירה מעל האזור הצהוב מעל האזור של 8 ואז אפשר להתחיל לקחת לונג על Ionq לאזור 8.5 ואזור 9. תודה רבה שצפיתם בסרטון אם נהניתם אתם יודעים מה לעשות לייק like, סאבסקרייב תעבירו את הפעמון לכל כי אנחנו עולים ללייב ב-3.29 שעון ישראל ויש לנו גם את הלייב של המחצית ב-6:59 שעון ישראל, שני לייבים כל יום, אתם לא רוצים לפספס אותם. עד הסרטון הבא, עד הלייב הבא, שיהיה לכולנו המשך יום שקט.